קוירחמן, שלום. ערב טוב, מה נשמע? תודה שלקחת את הזמן לדבר איתנו, איתי, אישית. אני מכיר אותך, אתה חבר טוב שלי של כמה שנים כבר? 11 שנה. 11 שנה. פשוט הזמן עובר. כן, אבל שתינו בזמן הזה חיתנו ילדים. האמת היא שכולם מכירים אותך, שמעו עליך, אבל אולי לא הרבה מכירים אותך אישית. חוץ מהקהילה פה בהונגריה הישראלית, ויש לך בית כנסת, אתה רב של בית כנסת, אבל אתה יכול, מתי הגעת להונגריה, בשביל מה הגעת להונגריה? בוא נדבר על זה קצת. הגעתי להונגריה לפני 11 וחצי שנים. וואו. בדיוק. הגעתי להונגריה בשביל שליחות, במסגרת חב"ד. לעבוד ביחד עם הרב כובש, גיסי. לפתח ולהאיר את היהדות בהונגריה. זו המטרה. גדלתי בבית כזה. אבא שלך שליח. אבא שלי שליח של חב"ד. אבא שלי היה מאלה שהקימו את חב"ד בצפון ישראל, מעתלית ועד שלומי. ועל זה גדלנו, על הערכים האלה. ערכים שאכפת לנו מהיהדות. להאיר את היהדות, לעורר את היהדות, לשמור על החיים היהודיים, ולעשות כל מה שאפשר בשביל להביא את משיח. וזה יכול לקרות רק אם כל היהודים יתעוררו באהבה, חזרה, ויחזרו לשורשים ולמקורות, המקורות. את השנים שאתה פה, זה לא מעט שנים, 11 שנה, אתה הצלחת? ודאי. אם אתה מסתכל על עצמך ומה שהצלחת התחושה לעשות. שלי, ודאי שהצלחתי. במה הצלחת? הייתי חלק בכל ההתפתחות של אמיך, לצד, בהנהגה של גיסי. אבל אני חושב שאולי בוא לדבר פרסונלי. זה מה שאני שואל. בעיניי, אתה הצלחה שלי. בוא נדבר עליי. אתה הצלחה שלי. הגענו להרבה יהודים. בנינו, כשהגעתי להונגריה פעם ראשונה, הרב אוברלנדר ראה אותי הולך בשבת עם הטלית בחוץ, הוא אמר לי, שמוליק, זה הונגריה, אתה מעורר אנטישמיות. אז הסתכלתי לו, מה? ההפך, כן. היום זה ההפך. והיום, כשאתה הולך בהונגריה, ואין לך עיניים זרות שמסתכלות עליך, יש לך עיניים של יהודים שבאים ואומרים לך, קוצ'אבס פתאום, זורקים לך בדרך. זה ההצלחה שלנו. זה השם. ברוך השם, יש לא יהודים שאומרים לך שבת שלום, שרואים אותי ברחוב בשבת, אומרים לי שבת שלום. השכן שלי, יום אחד, אחרי כמה שנים כל פעם שאני מגיע, הרב מגיע, הוא פותח את הדלת, יש לו פיצה מתחת הבית, אז הוא אומר לי, יום אחד שהוא שותה, הוא אומר, אני אגיד לך סוד, אני גם יהודי. וואו. אז זה שאפשר לדבר על יהדות ולהיות גאים ביהדות בהונגריה, זה הצלחה גם שלי. אני חלק מזה, מההתחלה. פרטים, זה לא משנה, אבל היינו חלק ועשינו שינוי עצום בחיבור של יהודים לזהות היהודית האורתודוקסית. ברוך השם. אתה המזכיר הראשי, מזכיר הכללי של פרטיקה של... מזכ"ל בעברית. מזכיר כללי של הקהילה האורתודוקסית כאן בהונגריה, וזה כבר כמעט שנה, נכון? כמעט שנה, כן. וזו הייתה שנה קשה. לא פשוטה. מבחינת... לא פשוטה. אתה יכול להסביר לי על זה קצת? להסביר לעולם? אני אדבר קודם כל על זה ברמה הפרסונלית, למה היא לא פשוטה. היא לא פשוטה כי אני אדם שמי שמכיר אותי, אני האיש והחבר הכי טוב, ואני אוהב אנשים, ואדם שלא, אי אפשר להגיד עליי שאני רב עם אנשים, בכל מקום שהייתי, ואני מאוד מאוד אוהב את הקשר האישי, בטח לא לריב עם אף אחד. ומה שקרה בשנה הזאת עם הכוונות הכי טובות, אבל היה את הפרשנויות מבחוץ הכי גרועות. שלקחו את המטרה האמיתית שבשבילה אנחנו נכנסנו לתפקיד הזה, והטו את זה לאיזשהו... אז בוא נדבר על המטרה הזו. בהחלט. מה הייתה המטרה? המטרה זה שיהדות אורתודוקסית תהיה חיה בהונגריה. שיהדות האורתודוקסית, ואני אומר אורתודוקסית כי אורתודוקסיה זה מי שהוא מאמין בשמירת תורה ומצוות, אבל חזק. והונגריה מלאה בכאלה, ברוך השם. שהיהדות הזאת תחיה ותדבר בשפה אחת. תדבר בשפה אורתודוקסית אמיתית, לא בשפות אחרות, שפות זרות. וזה מטרה אחת. המטרה השנייה זה שהמרכז והלב, לב
של החיים האורתודוקסיים בהונגריה עמד פשוט לקריסה. קריסה אם זה כלכלי, קריסה אם זה אי שימוש בכל היכולת והאפשרויות שיש. במרכז העיר יש פה קהילה ענקית של יהודים שיכלו לקבל שימוש וליהנות מהדבר הזה. זה אחד. שתיים, זה... ראית את זה ב10 שנים האחרונות, שיש פה זה, פוטנציאל. וזה לא רק הפוטנציאל, זה הפוטנציאל, זה החלק החיובי והאמונה של מה זה. זה לא רק יש פוטנציאל, זה היה מרכז החיים היהודים. נכון. יש פה, אני מסתובב במרתפים ורואה מקום שהיה מאפיית מצות. אתה רואה מקום שהיה משחטה. ואתה רואה חדר של בית דין רבני. והכל שומם ומוזנח וזרוק. והסיפור הזה של היהדות האורתודוקסית בהונגריה הוא לא מסופר. אין לו זיכרון ואין לו חיים כיום, לצערנו. יש, אבל זה רחוק ממה שזה אמור לייצג. כשרוב המאות השנים האלה היה פה קהילה אורתודוקסית. ברובה בהונגריה. לא רק קהילה אורתודוקסית, אלא קהילה שהשפיעה ומשפיעה עד היום על הלך החיים היהודי בכל העולם. הרבה יסודות באו מפה. וכל הסיפור הזה לא מסופר. לא רק שהוא לא מסופר, המרכז של זה והלב של זה עומד שומם. לא עומד שומם, עומד מוזנח שומם. עומד מוזנח שומם בבעיות שלא רק שלא תרמו בשביל השם של הקהילה, ובשביל החיבור הזה שאתה רוצה שאנשים יהיה להם עם הזהות היהודית שלהם, אלא גם לקח אחורה. והיו פה הרבה בעיות, ויש פה הרבה בעיות והרבה אתגרים שצריך לטפל בהם. אם אנחנו לוקחים דוגמאות פשוטות, זה המקווה, הבניין של המקווה. אתה מסתובב בבניין של המקווה, אתה רואה עשרות חדרים שיהודים טבלו בהם, נשים וגברים, עומדים שוממים, מוזנחים, מפורקים. זה החיים, זה הסיפור. אם אתה הולך לארכיון של הקהילה, שלא מתקוטלג, לא מסודר, לא מאורגן, חלקו קטן מאוד, אבל ערימות של שקיות, אין תיעוד, אין... זה דברים, זה הסיפור. וכשלמדתי והתחברתי לתוך היהודי ההונגרי, והתחלתי להרגיש את זה, אמרתי, זה דבר שחייב להציל. זה השליחות שלי. מה זה להציל? להחיות. להקים את זה לתחייה. אנחנו עשינו את זה בכנסת שלי גם. בכנסת שלנו זה אותו דבר. בוא נשים דברים. בוא נגיד ששמנו הרבה דברים, אבל בסוף זה העניין. להחזיר חיים יהודיים, או להחזיק חיים אוקיי, דתיים. אני אגיד לך את זה בצורה אחרת. בסדר? מה זה הקהילה האורתודוקסית, קהילה היהודית? יש כקהילה וכהנהגה יהודית וכמשפיענים יהודים, יש לך שתי דברים שאתה צריך לדאוג להם, שהם מורכבים משלוש. אבל אתה צריך לדאוג להווה ולעתיד. ואתה חייב לחבר את זה ביחד עם העבר. ההווה והעתיד טיפלנו. חסר החיבור לעבר. המקום שהוא העבר, ומספר את הסיפור של יהדות הונגריה, זה מרכז הקהילה האורתודוקסית. והעבר הזה פשוט עומד שומם מוזנח. אנחנו אמרנו, צריכים לחבר, כי אין עתיד בלי העבר הזה. והעבר כזה מפואר, חייב לחבר אותו לכל הסיפור. אז לקחנו ובאנו לפה בשביל מטרה אחת. לקחת את העבר ולחבר אותו ביחד עם ההווה והעתיד. ניסינו לעשות את זה הרבה שנים, בכל מיני דרכים. ולא היה אפשרות ולא היה עם מי. לפני שאתה מדבר קצת על התוכניות, על המטרות שיש לך בראש, או אולי יש התקדמות כבר יותר מרק חלומות, בוא נשים דברים על השולחן לגבי כל הדברים שאמרו לפני שנה, ומאז שבאת להחליף את הקהילה לקהילת חב"ד, את הנוסח, להחליף את הנוסח לנוסח חב"ד, סגרת בתי כנסת, נסגר, בוא נגיד ככה, בתי כנסת. אתה יכול להסביר לי קצת על הנושאות האלה? אתה בעצם שואל אותי על 3 דברים. אוקיי, בסדר, אני יודע, זה מיקס, זה צ'ולנט כזה. אין שום בעיה. בנוגע לשאלה אם באתי לשנות נוסח של בית כנסת, התשובה היא לא.
תשובה ברורה שלא. ברור שלא, ואני מתחייב שלא, זה לא שאלה, זה שטויות. זה להפך. הזיכרון והחיבור זה. חייב לשמור את זה. הבעיה הייתה שזה כמעט הלך להפסיק בכלל להיות קיים. מזה אנחנו מודאגים. לא לשנות, אלא לשמור את זה בדיוק, את הנוסח הזה. לעשות את זה למקום של חב"ד? ממש לא. יש לי שאלה. חסר מקומות לחב"ד? חב"ד מתפתחת פה בצורה מדהימה ועשתה מהפכה שאין שני לה בהונגריה. זה לא מה שחסר לחב"ד. ממש לא, וזה לא מעניין את חב"ד. להפך. אותנו מעניין דבר אחד. לשמור את העבר. לשמור את זה לא חב"ד. שאלו אותי אם אני הולך לשים פה רב חב"די. אני אשים רב חב"די? לא, ממש לא. זה לא התוכנית, זה לא העניין בכלל. אנחנו רוצים לשמר את המסורת הזאת. לא להמציא מסורת חדשה. חב"ד באה להעיר. היא לא באה לבנות אירוע חדש. חב"ד באה לקחת את השורשים ולהפריח אותם. אנחנו לא מחלקים כובעים בכניסה לבית כנסת של חב"ד, ולא מטיפים לכובעים. אנחנו מטיפים לחיים יהודיים עם ערכים יהודיים. אבל זהים בהתאם לשולחן ערוך. לגבי הבתי כנסת? הבתי כנסת אני מדבר פה במרכז קזינצי. ברור. לאלה שלא יודעים, יש פה 3 בתי כנסת, נכון? יש את הגדול, ויש שתי... חבר'ה ש"ס. חבר'ה ש"ס ואת בית המדרש. וכולם נסגרו. כאילו כל הבתי כנסת נסגרו לפני כמה חודשים. ויש סיבה לזה בטח שאנשים לא יודעים. בואו נדבר על זה קצת. דבר ראשון, יש הזנחה בכל המקום. מנזילות מים, בעיות חשמל, אין ספור בעיות. המטרה שלנו, דבר ראשון, לחדש, לשפץ ולדאוג שהכל יהיה תקין ויעבוד ולשמור על הקיים. ולכל מעשה שעשינו, עשו לזה פרשנות אחרת. אנחנו ניגש אחד-אחד. בית כנסת הגדול, התחלנו לשפץ את החלקים של השולחנות, והיינו צריכים להוציא את הכל. סגרנו לשפץ אותו. לא התפללו שם, לא מתפללים שם, זה קר. נכון. והמטרה היא הייתה ברורה, בשביל שעד פסח נוכל לפתוח את זה. לא עם השיפוץ המלא וכל החלום, אבל לפחות היו דברים שהם קריטיים כרגע לעשות. אז זה אחד. וסגרתי את זה. מאוד פשוט. זה לנו אין אינטרס לסגור. בית כנסת הוא נכנסים תיירים, זה הכבוד שלנו. נכון. המטרה נטו לפתוח, לסגור, לתקן, לפתוח ולעבוד על התוכניות הרבה יותר גדולות. דבר שני, בית המדרש. נפגשתי עם יהודי מאנטוורפן, שאמר לי, אני תורם לך את השיפוץ כדי לחדש את בית המדרש. סגרנו בית המדרש, פתחנו את הבית מדרש הקטן, שהוא מספיק לצרכים של הקהילה גם היום, והתחלנו לשפץ. החלפנו את הרצפה, לקחנו ריהוט, הבאנו אותו לנגר. לא את הריהוט, היה ריהוט לא מקורי, הבאנו ריהוט מקורי שחידשנו אותו, שהוא אוטוטו מוכן. הזמנו בנייה של ארון קודש חדש, הזמנו חלונות חדשים. אז העברתי אותם לשם, לבית מדרש הקטן. והם לא רצו להיכנס לבית מדרש הקטן, הם רצו את חנה, סיפור שלם, לא נכנס לזה, כי זה פשוט שינוי של כל מטרה וכל האמת. יום אחד, ביום שבו עשינו את העברות של הדברים פיזית, כדי שיהיה מקום חדש להתפלל, וכדי שיהיה מסודר, סגרנו, וביקשנו ממסעדת כרמל את הקומה העליונה, כדי שהמניין של מנחה, ערבית ושחרית ביום למחרת, יוכל להתקיים שם, שמנו שם ארון עם הספרים, הכל סידרנו, שמנו שלט, אבל כמובן שכשאנשים העדיפו להצטלם בחוץ ולעשות אירוע שהוא לא קיים. מעבר לזה, לפני כל זה, פניתי לקהילה, פניתי לאנשים, לחלק מהחברים, אותם 7-8 חברים, נשב, בוא נדבר. הוא לא היה מוכן לדבר איתי, הוא לא היה מוכן, כאילו, זה שפה אחרת לגמרי. והם לא רגילים פה, הם שנים שהמקום עמד ואף אחד לא הזיז פה נייר. אז אין מה לעשות, באנו לעשות, באנו לשנות, באנו לשפץ, באנו לחדש. ובו בזמן הזה התחלנו שיפוצים, אם זה בכנסת יוז'יקה,
אם זה בדז'פי, אם זה בבית כנסת הגדול, אם זה במקווה, בכל מקום. אי אפשר להגיד שלא, אנחנו לא עושים. ואנחנו ממשיכים לעשות. זה הכל עניין של איך רוצים לפרש את הדברים. ומאוד מאוד חבל לי, כי זה כואב לי, כי זה לא איך שמפרשים אותנו, ואיך שמפרשים אותי גם ברמה אישית. זה כל כך רחוק ממה שאני וממי שאני ולאיפה שאני הולך. לא בית כנסת חב"ד, זה לא הולך להיות. לא נוסח חב"ד, לא רב חב"ד, זה לא העניין. זה האמת, לאמיתה. אתה חושב שעשית טעויות בהמשך הדרך? איזה טעויות עשית אולי לא בהסברה או בתקשורת? קודם כל אין אדם, מישהו אומר שהוא חף מטעויות, אז זה הטעות הכי גדולה. אין אדם שלא חף מטעויות. אם היה לי יותר את השפה, ואני... בסל מדלו, לנהלת מדלו עושה עשה, זה נצ'וק. לא נזנקים בסלני. אם היה לי את השפה, טוב, מספיק טוב שאני יכול להעביר את הרגש שלי, הייתי מתקשר אחרת עם הציבור. היה לי יותר קל לתקשר עם הציבור. לא בתקשר אחרת, כמו שהייתי יכול להסביר ולתת לאנשים להרגיש מה אני חושב. ובזה תמיד היה אפשר לעשות יותר טוב. אבל מעבר לזה, במעשים ובכוונות ובדרך, וישבתי עם הרב שטרן, שהצעתי לו הצעה איך לסדר את הדברים, והוא אהב את ההצעה, וגורמים מחוץ לארץ, שלא קשורים בכלל לקהילה, לחצו עליו לא להיכנס לזה, עד שהם הביאו אותו לפרוש מזה, ולעזוב את הסיפור הזה. היה לנו הצעת הסדר מסודרת, הוא אמר לרב פשקס לפגוש אותי. הרב פשקס סירב לפגוש אותי, למרות שהרב שטרן אמר לפגוש אותי, ואחרי זה הרב שטרן אמר, אני מצטער, אבל אין לי מי לדבר. אז מכל דבר עושים פרשנות, והפרשנות היא לא נכונה. וחבל מאוד מאוד שאנחנו לא מתקשרים ביחד אחד עם השני, ולא יושבים בשולחן אחד עם השני ומדברים. ואני מנסה, ואני כל הזמן פתוח לזה. זה כל כך פשוט, לשבת לדבר. אין לך מושג כמה זה פשוט לדבר? אין לך מושג כמה זה קשה, אין לך מושג כמה הערכים והיסודות שלנו כל כך הולכים ביחד, אין פה שום פערים. זה רק לדבר. זה להפסיק לעשות סטיגמות. זה רצון בעצם. אני בטוח שבסוף אף אחד לא אוהב לריב. כולם רוצים טוב. פשוט זה זווית ראייה אחרת. וצריך שנייה להשתחרר ממנה. אנחנו נמצאים עם ישראל, בארץ ישראל. נמצא במצב לא פשוט. מה אנחנו צריכים לעשות? על מה אנחנו רבים? על כלום. צריך פשוט לשבת ולדבר באהבת ישראל. זה הדרך. ואין לי ספק שבסוף כולם יראו שאנחנו אחרת לגמרי, ושכוונותינו 200%, לא 100%. וגם המעשים יוכיחו את זה. יש לך תוכניות שאפשר לדבר עליהן, או בהחלט. אולי נחכה או נעשה את זה? יש תוכניות מעשיות מיידיות, יש תוכניות ארוכות טווח. אני אדבר על המיידיות. בוא נדבר על המיידיות, ובעתיד נדבר. אז באופן מעשי כרגע, אנחנו פותחים, חנה תיפתח מחדש בעזרת השם. המסעדה. בפסח, כן. בפסח, בימים שלפני פסח, עם הנהלה של שלום הולד, הבעלים של אשיס, בכשרות אורתודוקסית כמובן. בכשרות אורתודוקסית מקומית. כן, כמובן. ובמקביל לזה אנחנו פותחים מרכז לאונג' לתיירים. זה גם יפתח בפסח. זה אומר, פה, מול בית כנסת הגדול, לאונג' שפתוח 24 שעות עם מרכז מידע לתייר יהודי. איך אומרים, בית קטן באמצע בודפשט בשביל על הדרך. בית קטן רחוק מהבית. בית קטן רחוק מהבית. כל מה שצריכים, מידע לתייר, אפשרות לשים מזוודות, זה דבר שצריך אותו, ולתת באמת הכוונה לאנשים, את כל העזרה שהם צריכים בשטח, במסגרת של הקהילה. וזה ייפתח גם, בעזרת השם, בפסח. ולגבי הבית כנסת? בית כנסת, בית המדרש. בית המדרש, כן. לגבי בית המדרש, הוא ייפתח גם בפסח. זה הבית כנסת שצמוד לקזיצה. ודאי. אנחנו מחכים לדברים שיגיעו. הציבור רוצה שנפתח את זה לשבתות בין השיפוצים. זה לא משהו שאני חושב שלא יכול לקרות. זה אומנם יגרור הרבה אי נוחות, אבל אנחנו נעשה את זה, כי זה מה שהציבור רוצה, ואם הציבור, בזה אני יכול להראות לציבור שאנחנו, כוונותינו אמיתיות, אז כנראה שזה לא משהו שיפריע ונסתדר עם זה. אנחנו בודקים את זה בימים האלה.
מעבר לזה, יש דברים מאוד גדולים שמתפתחים בימים האלה, ואנחנו נפרסם עליהם בעזרת השם. בעזרת השם. טוב, שאני מאחל לך הרבה הצלחה לכל הקהילה וכל החברה. מודה לך על ההזדמנות לדבר איתך או לדבר עם העולם. בשמחה. ודבר אחד, שעדיף לשאול מאשר לתת דעה. תשאלו אותנו, דברו איתנו, ואנחנו ניתן תשובות לאנשים. אנחנו לא בורחים מאף אחד, אנחנו קיימים, יודעים אותנו, יודעים איפה אנחנו נמצאים, יודעים... זה לא בעיה. רק לשאול. לא לקחת צד בלי לשמוע אם בכלל יש צד אחר נגד.